טבורית, בנק אדם הטבורי, כי הטבור הוא חיבור לחיים. בשבועות האחרונים הרבנו לדבר על האדם הטבורי, מסתבר שיש לכם הצופים לא מעט שאלות בנושא, אז הפעם אנחנו מקדישים את כל הפינה לשאלות שלכם מהבית בעניין האדם הטבורי. איתי כבר נמצא דוקטור אריה גניגר, מנהל מדעי של החברה לאיסוף ושימור דם טבורי. בוקר טוב. משה, בוקר טוב. בוקר מצוין. מאיפה אתה, משה? אני מהמרכז. מה אתה רוצה לשאול את דוקטור גניגר? רציתי לשאול, אשתי בהיריון הראשון שלה, ורציתי לשאול בשביל מה צריך לשמור את הדם, ולמה זה חשוב? נו, שאלה מאוד ברורה. זה שאלה, זה האלף בית של השאלה. צריך לשמור את הדם, כי הדם הזה מכיל תאי גזע, ותאי גזע הם מאוד חיוניים בטיפולים. היום אנחנו כבר יודעים על תחליף להשתלות מוח עצם, ואנחנו כבר יודעים על הרבה מאוד טיפולים נוספים שזה עובד בהם, ולכן זה בהחלט חשוב לשמור את הדם הטבורי. מה שאומר דוקטור גניגר, בדם הטבורי נמצא הבסיס, ההתחלה הכי טהורה, נכון, של תאי הגזע. לפני החלוקה ולפני הכל, ואם חס וחלילה במשך השנים הילד יגדל ויצטרך השתלה של מח עצם, הוא יוכל לקבל את זה הכי טוב מאדם הטבורי. הילד וגם בני משפחתו הקרובים ברמת התאמה טובה, ויכולה להיות אפילו גבוהה מאוד. יפה, תודה רבה לך משה. יש לנו עוד שאלות? כן, מירב על הקו. בוקר טוב מירב. בוקר טוב, מה שלומכם? אנחנו טוב, ואת? בסדר גמור, בחופשת לידה. יפה. כן, מירב. אז את כבר אחרי. אני לראות את התוכנית שלך כל בוקר. תודה רבה. אז את כבר אחרי הלידה. כן, אני אחרי, אבל אני המון המון התלבטתי עם אדם הטבורי ורציתי לשאול שאלה. בבקשה. אני הבנתי שהכמות שלוקחים היא לא מספיקה במקרה שחס וחלילה צריך אחרי זה להשתמש. ורציתי לשמוע מה אתה אומר. הכמות שאוספים היום היא בממוצע 750 מיליון תאים, שזה מספיק לצורך השתלות, תחליף השתלות מוח עצם, זה מספיק למשקל גוף של 25 קילוגרם. אבל א', יש שימושים רבים נוספים ששם הצריכה היא הרבה יותר נמוכה מבחינת כמות התאים. ודבר שני, יש היום כבר מספר שיטות שעוזרות לנו להתגבר על הכמות הקטנה של התאים, והעובדה היא שהיום אנחנו מוצאים שמשתילים גם ממנות הדם הטבורי האלה לאנשים מבוגרים. אפשר לעשות את זה בהשתלות כפולות, אפשר לעשות את זה בעזרת הרביית תאים, ואפשר לעשות את זה, יש היום מדברים אפילו על הזרקה של תאי גזע לתוך מוח העצם, ואז בהחלט צריך כמויות קטנות. כך שזו לא ממש בעיה. עכשיו צריך, חשוב מאוד לזכור שאנחנו אוספים את הדם הטבורי הזה היום, ואנחנו שומרים אותו לפחות ל-20 שנה. היום אפשר, אבל בעתיד בטח אפשר יהיה לשמור יותר. וב-20 השנה הקרובות סביר מאוד להניח שאנחנו נמצא הרבה מאוד פתרונות נוספים לאותן בעיות שעלו פה בשאלה. הבנתי, זאת אומרת שאתה ממליץ אפילו כמות קטנה לקח. אני ממליץ כמות קטנה, יש בעניין הזה, יש תקנות והבנות, כאשר 400 מיליון תאים זה כמות שהיא סף תחתון, בין 100 ל-400 גם כן אוספים, ומעל ל-400 בוודאי שזה בסדר. מרב, את אספת? אני לא אספתי, זהו, כי כל הזמן אומרים מדברים, אבל תכלס אני לא ראיתי שיש משהו, אתה יודע, בשטח, כי הכל נורא תיאוריה עדיין. ישנה בשטח חברה שנקראת גמידה סל ישראלית, שפועלת עכשיו כבר בניסוי קליני פייז 3, עם חומר שנקרא סטם אקס, והם מדברים על הרבייה של התאים בכמויות של פי 20 עד פי 100. וזה יעבוד. תודה רבה לך מירב. תודה לכם. לי יש, תודה. לי יש שאלה. איך שומרים על זה שזה יהיה מחוסן מפני זיהומים? ואם חס וחלילה, מה קורה אם יש הפסקת חשמל, אם יש איזה שריפה, אם יש איזה דלקה? תראה, קודם כל זה נשמר בטמפרטורה של מינוס 196 מעלות, ושם לא קורה שום דבר, ואפשר בהחלט לשמור את זה. עכשיו, הפסקות חשמל, היום המערכות הן מבוקרות בצורה מאוד ברורה, יש מערכת ממוחשבת שמגינה, ואם חס וחלילה יש הפסקת חשמל, אז יש הודעה לכל מיני גופים. אנחנו יודעים שבאחת הסופות בארצות הברית, מיכל של תאי גזע, שהכיל 3,000 מנות של תאי גזע, התגלגל ועבר בכל מיני מקומות,
מקומות, כזה מין צונאמי, ומצאו אותו אחרי שבועיים, ועדיין הכל היה תקין. לא תקין. ומחל הוא בהחלט שומר טמפרטורה טוב מאוד. זאת אומרת, דץ הסר דאגה מלבך. דץ הסר דאגה מלבך. כמו ששומרים על דברים אחרים בבתי החולים גם על זה. נכון מאוד, כן. תודה רבה לך, דוקטור גניגר. ברשותך, אני רוצה ברכות לאחי, שנולד לו נכד בבוקר, והם אספו דם חמורים, וזה חשוב. מזל טוב. אז ברכות לאמי גניגר. ברכות לאמי, אנחנו מצטרפים, ברכות לאמי גניגר. טבורית, בנק אדם הטבורי, כי הטבור הוא חיבור לחיים.